יש. חבר'ה, אני חושבת שיש לנו פה מחוסר הכרה. אדוני? אדון? לא מגיב לכאב, לא מגיב לקול, אין לי פה דופק. יעלי, בבקשה תתחיל ייסויים. מתן, תחבר לי בבקשה מוניטור. מעולה, תודה. שמונה, 9, 30. ממשיכה. ממשיכה. הנשמה ראשונה. הנשמה שנייה. אני מחברת לחמצן. פותח וריד. תודה. מה יש לנו במוניטור? תסובב בבקשה אליי את המוניטור. 19, 20. 28, 29, 30. הנשמה ראשונה. הנשמה שנייה. תמשיכי. אני מכינה בינתיים ערכת אינטובציה. 27, 28, 29, 30. הנשמה ראשונה. הנשמה שנייה. סבב רביעי מתחילה. עליי! 30, ממשיכה. תעצרי. הנשמה ראשונה. הנשמה שנייה. מתן, תחפש לי בבקשה גייד וסטטוסקופ בתוך התיק אמבו. תודה. 10. חבר'ה, יש לנו 20. 29, 30. הנשמה ראשונה. הנשמה שנייה. רגע, יעל, תעצרי, אנחנו בודקים דופק אחרי 2 דקות. בוא נתחיל אחרי זה, כי עברו 2 דקות. אני רואה שיש לנו אסיסטולה במוניטור. מתן, בוא תחליף בבקשה את יעלי. יעלי, תחפשי לי בבקשה גייד. בסדר. בקול רם בבקשה, מתן. הנה יש פה גייד. מעולה, תודה. ואני צריכה קפנו בבקשה, 9, 20. מעולה. ומסכה. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. הנשמה ראשונה. הנשמה שנייה. 1, 2, 3, פה מסכה. מעולה. 7, 8, 9, 10, 11, 12, מחברת את המסכה. 15, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. וקפנה. הנשמה ראשונה. מוכן. והנשמה שנייה. יעל, תדאגי בבקשה שיש לי גם 3, 4, 5, 6, מזרק 7, לניפוח. 9, יש. 10, 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. נמשיך. תמשיך. מעולה. סיכה. מחזיקה. חללית מנופחת. מנופחת. בוא נמשיך. תחברי לי בבקשה. תודה. תשימי לי בבקשה בקיבה. שתי כיסויים. מעולה. אנחנו בפנים, חבר'ה. כמה קפנו? אפשר לחבר קפנה. אוקיי. מעולה. רגע. שנייה, יעלי. כן. בואי נקבע בבקשה. יעלי, אחר כך את עושה עיסויים, ומתן, אתה מכין לנו אדרנלין בבקשה. בעצם יעלי, אני אחזיק. כן, תפסיקי בבקשה עם זה. תחליפי בבקשה את מתן. מתן, תכין לנו בבקשה אדרנלין. אוקיי. מתן, תראה לי איך אתה מכין בבקשה. אוקיי. תראה לי את האמפולה. אליי, אליי. מתן, אליי. אוקיי. בדיוק, תשבור אצלי. תשבור מול ה... יופי.
עברו 2 דקות, יעלי תפסיקי בבקשה, תבדקי דופק, מעולה. תזריק בבקשה לא מרגישה אדרנלין, דופק, ממש אני לא אראה מרגישה. סיסטולה, בוא נמשיך. הזרקת, מעולה, בוא בבקשה תעזור לי עם הקיבוע. תחזיק בבקשה. מתן, תחזיק בבקשה את ה... אוקיי. תעצור בבקשה, בוא נראה. תעצור. במוניטור הסיסטולה, אין לנו דופק. אחרי 20 דקות אנחנו מכריזים מוות.